יאללה, קפוארה. יאללה. יאללה, קפוארה. תעשה. עוד טיפה, עוזי, עוד טיפה. ככה עושים? הוא לא מבין כלום. אתה צריך להיות בקופל קטן. תסתכל, ככה. הנה, ככה. וואו. עם הרגל השנייה אתה יכול? גם עם הרגל השנייה. אתה יכול גם עם הרגל השנייה? עוד פעם. וואו. יש פה קפוארה. עכשיו תעשה סלטו. הוא מקבל שיעורים, הוא מוציא אנרגיה, עכשיו הוא מוציא אנרגיה. קדימה. אבל לצאת באוויר אני לא יכול. לא, מי אמר באוויר? מה שאתם עושים בקפוארה, גם שם זה בלי מזרון, הם לא עושים עם מזרון. רגע, על מזרון צריך, לא. קפוארה לא עושים על מזרון, אי אפשר לעשות על מזרון. פרקט, אבל יש פרקט. לא רצפת פחד אלוהים. גלגלון. מה עוד אתם עושים בקפוארה? הם עושים גלגלון. אבל זה עם המדבר. עם מקפצה. נכון? יש לך מקפצה כזאת. לא, אבל עכשיו אנחנו לא לומדים גלגלון. עכשיו אנחנו בקטנים, אז בגדולים כבר יודעים את הגלגלון. אז מה אתם לומדים? שחר עכשיו בזהו, במשחק שמשדרים. אולי נראה אותה, אמרתי לו לא אצלי נקראים לך, תעשה ככה. אולי נראה אותך. דברים שמעציבים אותנו לגלגלון. מעציבים אתכם? לא דווקא אגב, אם לא יהיה גולה, יהיה בולט בספרד. אז אתם מתאמנים באיך להסתובב על ידיים? מה הסיפור 80,000? לא, בעצם היום לא אין הרבה. היום יהיה רק 40-50. אז תראה לנו את מה מה, שקורה. מיליונים רואים אותו בכל העולם בטלוויזיה והוא לא מתגלח? לא רע. בואי, נדבר. עד שהוא מתגלח. תוציא את הכוס הזו. תוציא את הכוס. קדימה, תעשה את זה. וואו. יפה. תראה לי עוד פעם. עכשיו יד שנייה? וואו. יד שנייה. וואו. כל הכבוד. נו, מה עוד? יפה מאוד. וואו. יפה מאוד. תעמיד אותם ככה. בואי אליה בואי לך מכנסיים. בואי, לא יצא. וואי, אתה עושה זה? גשר. וואו. עמידת סרטן. עמידת סרטן. יפה. מאוד מאוד יפה. זה של לוחמים? כל הכבוד לך. לוחמים ברזילאים. ג'ירף זה נקרא? אתה יודע לעשות ג'ירף? כן, אני אכלתי משפט של לירי. אכלת את המשקול של לירי? קשה. מאוד קשה. יאללה בואי, אנחנו מפריעים ללירי ולרוני לישון, אנחנו עושים להם רעש, בואי. יכולה לעזוב את זה כבר? לא, אליה. יאללה, לילה טוב. כן, מוזיקה. זה נראה כמו רעב.